חברים, עלינו להתחיל. חנן, קו. איפה מנדל? מנדל! אני בשירותים. מה זה? החוצה! נחמן, החוצה! אני לא מאמין! סליחה, לא להפריע, עכשיו אני מאוד מאוד עסוק. הדיבוק בין שני העולמות. כך רבי. תודה. מה זה? לא לצלם. בואו לראות הדיבוק בין שני העולמות. בואו לראות כיצד אני מגרש אותו. כן, צא דיבוק, צא.